הנאמנות של הנשים שממתינות בבית לחיילים שיצאו לקרב. השיר נשא עמו את התקווה והאפשרות לחיים שאחרי המלחמה, והפך בפשטותו לסמל של מלחמת העולם השנייה ברוסיה. הרגשתי שכולנו שרנו, איזה יופי. כן, כן, איזה מתפחות, כן, תודה רבה. איזה שיר יפה. איזה שיר יפה. גם אחרי שני השירים יש לנו מה להגיד. עוד לא. שיר יפה? שנות ה-60 ועד היום מבצעים אותו בעולם כולו. תודה רבה. אז אלו היו הימים. נשאיר את זה בהחלט ביחד. תמצא עדיין את אותו בונדה
אנחנו וזמרנו כל אחד, לחמנו מלחמות, חלמנו חלומות, היינו צעירים היחיד. שאתם רואים שהיא גדלה וגדלה ומצטרפים עוד ועוד, ואתם גם מוזמנים, ותראו כמה הם שרים יפה, וכל פעם יותר ויותר יפה. עכשיו, דקה אחת, יש לנו פה אחת שהיא אורחת קבועה, אני אפילו לא יודעת איך קוראים לה, צילה. אבל איך? צילה, והיא חברה של כמה דיירים, היא באה להרצאות, היא באה כאילו היא גרה פה, היא רק משתתפת באירועים, והיא מאוד רוצה להגיד משהו ומעניין מה יש לה להגיד. בואי צילה, בואי הנה. והערב אני שרה בעצמי במקהלה הקאמרית של חיפה, וכולם חצי מקצועיים, ומה המקהלה שרה הערב יוצא מהכלל. אני מאוד מאוד נרגשת, כל כך יפה שרים כולם ביחד, זה בלתי רגיל. נטלי תודה גם על הנגינה בפסנתר, ואני מאוד מתרגשת, תדעו שזה בלתי רגיל. אני שרה שנים במקהלה עם 4 קולות ולא חשוב, ולא כל כך יפה, כזה ביצוע יפה, ויחד פיליציה יודעת, היא גם שרה יוצא מהכלל. הרבה תודה תודה לצילה. את יכולה להצטרף למקהלה שלנו צילה, אנחנו מזמינים אותך. את במילא באה כל הזמן, אז תבואי גם לחבורת זמר שלנו. טוב, אז בבקשה. זה מהחבורה, לא ממני. לנטלי שלנו היקרה, שוב אנו זוכים להודות לך על התמסרותך כלפינו בהנחלת בשירה במסגרת המגדלית. בשירים הרוסיים אותם שפה. נטלי השתלבה, איך היא מכירה את השירים, איך היא יודעת להתאים, איך היא... זה הפלא ופלא. תודה רבה. דווקא היום זה תור שלי, שאני, כן, התפלאתי מאוד איך הם שרו ברוסית. אני יכולה לבדוק, בלי מבטא, ממש. כל הכבוד, חצי רוסים היום אני ראיתי. אז תודה על הכל, מה שעשינו ביחד. ומאוד מקווה שנמשיך המון שנים לשיר פה, לפני קהל נפלא. איך אתם מגיבים, איך אתם מקשיבים, איך אתם עוזרים לנו. פשוט יש אנרגיה שאנחנו מרגישים וזה מאוד עוזר לנו. תודה על הכל. תודה ניצה על העזרה שלך, תמיד. אני לא עשיתי כלום, אני נשבעת לכם. אפילו לא נתנו לי לעזור בריקוד, הם רצו שזה תהיה הפתעה. אני כל כך רציתי לעזור, אבל הכל היה בשושו, הם לא גילו לי. אז שבוע טוב לכולם, ושיהיו לנו עוד הרבה הופעות יפות כאלה. טוהרות חול המטפחת לתברוך של הים, את אז אמרת לי לא אשכח עוד את פגישתנו לעד, ויהי היום ואנו נפרדנו.